כאשר אנחנו בוחנים זהות דתית של אדם, התקבל בקהילתיות, בציבוריות, שיש דברים שמאפיינים בני אדם דתיים. אנשים דתיים הם שומרי כשרות, אנשים דתיים, נניח שומרי טהרת המשפחה, שומרי שבת כמובן, ככה קוראים בחוץ לארץ, שוימר שבס. לפעמים מזכירים את שמירת הלשון, ולמשל, אנחנו בדרך כלל לא בודקים האם החליפה שאנחנו לובשים יש בה שעטנז. כן, כלומר, לא באופן אישי, אלא ברמה הדתית, אנחנו לא בוחנים כך. הנושא הזה עולה בצורה מאוד יפה בספר הכוזרי, כאשר מלך כוזר שואל את החבר, הלא בין עובדי כוכבים יש הרבה יותר אנשים שעובדים את השם מתוך פרישות ונזירות. אם נעשה אנליזה של השאלה, השאלה הזאת בנויה משתי הנחות. הנחה אחת עובדתית, יש בין הגויים יותר עובדי אלוקים מתוך פרישות ונזירות, ושתיים, זה טוב, זה מדד, זה אינדיקציה לקרבה לאלוהים. והתשובה שאומר לו מלך כוזר היא, אני לא חולק עליך על ההנחה העובדתית, אבל אני חולק עליך על הסולם הדתי. אתה קבעת סולם דתי, פרישות ונזירות, ולאור זה אתה בודק איפה אנחנו נמצאים. אני לא מסכים עם הסולם. הטענה הזאת הייתה גם הטענה המרכזית של הנביאים. אתם קבעתם סולם. סולם של לבוא לבית המקדש, סולם של קורבנות, סולם כזה או אחר. אבל אנחנו הנביאים מביאים את דבר השם אליכם ואומרים לכם, הסולם שלכם הוא טעות. לא בגלל שקורבנות לא חשובים, לא בגלל שהמקדש איננו פסגת חיינו, אלא בשל העובדה שריבונו של עולם חפץ שהיא תהיה תשתית לסולם. התשתית לסולם היא הצדק החברתי, היא היחס לגר, ליתום ולאלמנה, רחצו, יזעקו, הסירו רוע מעליכם, אני מצטט כמובן פסוקים מהנביאים, כי חסד חפצתי ולא זבח בדעת אלוקים מעולות, הגיד לך אדם מה טוב וכדומה. כלומר, כל אותם פסוקים של הנביאים שאמרו, זהו הסולם. אני מדבר קודם כל על הסולם האישי הפרטי. ואשר על כן התורה כתובה בסדר מסוים. היא לא התחילה במתן תורה. היא התחילה באנושיות, בצלם אלוקים שבכל בני אדם, בשבע מצוות בני נוח, באבות שעשו צדקה ומשפט, קומה נוספת, ואז מאוחר יותר באה מתן תורה, ומאוחר יותר באו המשכן וכדומה. יש לנו סולם שהתורה מסודרת לאור הסדר שלו. הטענה שלי היא שאנחנו עושים את אותה טעות כיום, כאשר אנחנו מדברים על זהותה היהודית של מדינת ישראל. אבל נבדוק בכל מצאי המפלגות. כאשר כתוב דת ומדינה, על מה מדובר בדת ומדינה? מדובר על שבת, על נישואים כאלה או אחרים, כלומר דיני אישות, על כשרות במוסדות ממלכתיים, בתי הדין הרבניים, קבורה, כל אותם דברים שמאוד מאוד מאוד חשובים. אבל אני חושב שהטעות היא אותה טעות, לא בגלל שהדברים האלה לא חשובים, אלא בשל העובדה שכל עוד לא נטמיע בנו עצמנו, שזהותה היהודית של המדינה בנויה לאור הסולם שהקדוש ברוך הוא קבע בתורתו ושהובא על ידי נביאיו. כלומר, הסולם שמתחיל בכך שברחובות ירושלים וברחובות הארץ כולה לא נעשה עוול, שבתי העסקים מוכרים בצדק, ביושר, שאין בהם איפה ואיפה, שהם משלמים מיסים, שיש להם יחס הוגן כלפי המועסקים שלהם, שהם נגישים כמובן לבעלי מוגבלויות ועוד כהנה וכהנה. אזי אנחנו לא נבנה מדינה יהודית בדרכה של תורה ובדרכה של הנבואה. לאמור, לא רק זה, אלא גם את האנרגיות הדתיות שמגויסות, ברוך השם, לעניינים so called הדתיים של כשרות, שבת וכדומה. אנחנו לא נגייס לאותם תחומים של תיקון עולם ולאותם תחומים של חוויה דתית עמוקה מעצם העובדה שאנשים לא יחנו במקומות של נחים
מעצם העובדה שהמקומות השונים יהיו נגישים, מעצם העובדה שבאופן טבעי בכנסים יהיה, עם כנסים גדולים, יהיו גם תרגום לשפת הסימנים, לא רק לאנגלית. כדי שבעלי מוגבלויות בתחום חרשות יוכלו ליטול בהם חלק. כלומר, הטענה שאני מבקש לטעון בפניכם היא זו. במקום שבו אנחנו בונים את זהותה היהודית של מדינת ישראל, אנחנו צריכים להיות נאמנים לסולם הנבואי שהוא פרשנות של התורה. הסולם הנבואי שהוא פרשנות של התורה הוא הדבר שמתחיל מהרבטים הבסיסיים של עשיית צדקה ומשפט ומסתיים בבית המקדש בהר הקודש בירושלים. זה גם, במובן הטקטי, ירחיב את האפשרות לגייס את כל העם היהודי, כל אחד במקומות השונים שהוא נמצא בו, בטיפוס. כי כל עוד אנחנו מדברים בזהות יהודית על משהו ספציפי, עם כיפה, דתי וכדומה, אז הוא מגייס את אותם אנשים שהם, זאת השפה שזה מדבר עליהם. אבל במקום שאתה בונה את הפירמידה כולה, אז אתה יכול גם לעסוק בשיתופי פעולה על בסיס הזהות הפנימית היהודית של המדינה ברמות שונות, עם חלקים שונים באוכלוסייה, שצדדים שונים מדברים עליהם. אשר על כן, במקום שבו אנחנו עוסקים ובכינוס שאנחנו עוסקים כאן בזהותה היהודית של מדינת ישראל, וחלק מהדוברים ביקשו לעסוק לא רק בחשיבות הזהות וזה וכדומה, אלא גם בתכניה, התוכן שאני מבקש להוסיף לדיון הוא לבנות את התשתית, את הסולם המוצב ארצה, את הרגליים של הזהות היהודית על בסיס הצדק החברתי, ומשם נטפס ביחד במעלות העולים גבוה גבוה עד שנגיע לפירמידה המלאה של המדינה היהודית כמדינה המבטאת את הזהות היהודית שלה. תודה רבה.